בסוף השבוע נשב כולנו עם קרובינו לשולחן הסדר. גם השנה למעלה מ-400 חיילים בודדים מ-35 מדינות ברחבי העולם יחגגו ביחד את ליל הסדר, וזה הודות לשיתוף פעולה של צה"ל וארגון יחד למען החייל. שולחן הסדר הזה הוא השולחן הגדול ביותר בכל מה שקשור לסדר פסח. אנחנו עם אשר אזולאי, מנהל מועדון יותר של יחד למען החייל. שלום לך. שלום, לילה טוב. זה קורה באולגה, נכון? בכפר הנופש המיתולוגי. בכפר הנופש של האגודה, של יחד למען החייל. אנחנו הולכים לארח מעל 400 חיילים בודדים. כמה שנים כבר נמשך את המסורת? 16 שנים, 16 שנים. 16 שנים של ליל סדר עם חיילים בודדים. שצריך לומר, הרמטכ"ל מתייצב כל ערב חג. נכון. חשוב להגיד שמי שמאמן את ה... את ליל הסדר כבר 6 שנים, זה ארגון CZCA של בקנדה, שהוא מממן לנו את היום הזה. הולך להיות שם חגיגה. אז איך נערכים לסדר המוני כזה? איך קודם כל, אני רואה את התמונות היפות, אבל... נכון, קודם כל זה שיתוף אדיר עם צה"ל של מופת וחיל החינוך. בבוקר אנחנו קולטים את החיילים, עושים להם הפנינג בקליטה, לאחר מכן יש את... טקס ברכת הרמטכ"ל עם ראש אכ"א והיושב ראש של כל הארגון שלנו, אלוף יורם יאיר יאיה, שמברכים אותם, את החיילים. לאחר מכן הם נפגשים בארוחת הערב כיד המלך. עוברים סדר כלחתום, רב, הכל. עוברים עם רב אכ"א ועם חיילי בניש שיושבים בשולחן עם החיילים ועושים איתם את הסדר. פשוט מדהים. אתה פוגש את החיילים האלה, בסופו של דבר אנחנו צריכים לזכור, דובר בחיילים בודדים שמשפחות שלהם בחוץ לארץ. אני מניח שדווקא ברגעים האלה, בחגים, הגעגועים מתעצמים, המשפחות מתגעגעות. זה בדיוק התפקיד של יחד למען החייל, לחבק אותם, לתת להם הרגשה של בית לאורך כל השנה, בעיקר בליל הסדר. אנחנו פוגשים אותם בבתי החייל, בדירות החיילים הבודדים שלנו, וזה התפקיד שלנו. יש היום 7,800 חיילים בודדים. שכל חייל וחייל יודעים איפה הוא עושה את ליל הסדר. ולצערנו, הציבור כל כך עם לב רחב, אבל אין לנו את ה... יש המון משפחות מאמצות גם. המון משפחות מאמצות, אבל כל חייל, מכל 7,800 חיילים, יודעים במפורש איפה הוא עושה את ליל הסדר. ופשוט זו חוויה מדהימה. תשמע, אני חייב לומר לך שאני פעם השתתפתי בסדר כזה, וזו הייתה חוויה נהדרת לפני כמה שנים, זה היה פשוט יפהפה, ואני מאחל לכם חג שמח וכל הכבוד לכם, אשר אזולאי. תודה רבה לכם. תודה לכם, תודה. תודה.